בארץ רחוקה, על אדמה ירוקה, בין פסגות ערים וגגות ערים, בין רחוב לנהר, בין אסור למותר, בין חברים לזרים או סתם עקרים, יושבת מסעדת אומנומנום. פייר, סו, צעק לואי ונכנס אל המטבח בריצה. לא תאמינו מה קרה. הוא הספיק לומר ואז החליק על חתיכת בצק דביק ונפל ולא הצליח להתרומם חזרה. נאבק בבצק שעטף אותו. וסו, שלא צריכה לשמוע סוף של משפטים, מיד קפצה במקום וצרכה בהתרגשות. שף פקיניו מגיע? פייר עצר את ההליכות ונעמד במקום. או מון דיו, או אלוהים, השף פקיניו מגיע? הוא חזר על דבריה של סו. ולואי, שכמעט והצליח להשתחרר מהבצק, אמר, השף פקיניו מגיע. פקיניו הוא בעצם לא שף. האגדה מספרת שמעולם לא בישל, אפילו לא הכין קריך. את התואר שף הוא קיבל מכיוון שאין מרכיב בארוחה שהוא לא יודע לזהות. בתור תינוק שלמד לדבר, המילה הראשונה שאמר הייתה עגבניה, אחר כך מלפפון וגזר, ורק אזים. ומאז ועד היום אין מאכל שנכנס לו לפה מבלי שהוא ימנה את כל המרכיבים שלו ברצף. אם מישהו היה נכנס למטבח של מסעדת אומנומנום באותם ימים, ודאי היה חושב שהתבלבל והגיע לבית משוגעים. כל המצרכים היו מפוזרים על השיש, עשרות סירים על הרצפה, ובכל מקום מסביב היו מתכונים מפוזרים. מתכונים למנות ראשונות, מתכונים למנות עיקריות, תוספות ומתכונים לקינוחים. עשרות דפים תלויים על תנורים, מקררים, על הקירות, אפילו בכיסים של לואי, סו ופייר. פייר החליט שהם יכינו שוב ושוב כל מתכון שיש במסעדה, עד שיגיעו למנה המושלמת עבור השף פקיניו. לואי מוכן? אקשן! צלש! מי ידעת? אני לא אקלם! פייר, אקשן! אז בגלית? אוקיי. בונז'ור, מון אמי! אני פייר דה טוט, השף של מסעדה, אומנום נום! ויש פה חברים שלי, סו צ'רי, שרי לבי מאי, ולופורי, שהוא על הקמרה. ואתם בטח שואלים עצמכם, מה קרה בסוף עם השף פקיניו? ולמה? שף מפורסם כמו אני פייר, מצלם סרטונים! זה ככה אומרים? סרטונים. סרטונים? סרטונים. לא, זה סרטונים! אז אני אסביר. הכל התחיל לפני כמה חודשים שאני באתי לעולם זה. אתם רואים זה סקיצות של אלינור, אלינור זו קומודי המציירת. לא, בעצם זה התחיל קצת לפני שאני באתי לעולם זה. זה טקסט של כותבת סיוון שעשתה אותי צרפתי עצבני נפטר והחליטה שאני נכנס למקרר כשאני רוצה לחשוב. פייר! בוא, בכל מקרה, הם החליטו שילדים צריכים שיהיה להם ספר משלהם. לא ספרים של הורים, זה משעמם. צריך ספר מתכונית לילדים, שילדים עושים. ואני מונמיס, אני משוקע על ילדים. אני וילדים זה כמו... זה כמו... פייר! כמו פיתה לחומוס! אז כתבנו אני וסו ולואי מתכונים לכל הגילאים. יש לקטנות, יש לילדים גדולות, יש לילדים בננות. בינוניות. בינוניות. בוא, אני לא אוהב לדבר הרבה, אבל אני רק אוסיף שבוא, זה לא נעים, במיוחד בשביל שף כמו אני, אבל צריך קצת עזרה, זה לא הרבה. פשוט, תקנו ספר זה. ואז תראו איך השף פקיניו יבוא במסעדה שלי וייתן כוחה. טוב, לואי, נצלם. היי, אני סו, הסושף של פייר. אני יודעת מה אתם חושבים, היא קשרה את המעסיק שלה, איזה מין סושף, אבל פייר לפעמים פשוט מדבר יותר מדי ולא חושב על אלינור שצריכה להעיר את הסרטון הזה. בכל מקרה, אני רק אוסיף שהמתכונים נעשו ברוח בריאה וללא מוצרים מן החי. תודה לכם על כל תמיכה שתבחרו להעניק לנו, ותודה על הזמן שצפיתם בנו.